מה קורה חברים? כאן אני עומר לוי, היא עושה סרטון לבית ספר. אני מלמיש על בית ספר אימונים כאן, עומר גדרה. אנחנו לומדים כאן, אני והכיתה שלי, אני בגימל 3, ומה שהכי טוב לומדים בו דברים שאין בזה בבתי ספר אחרים. שימו סוף לשטרודל שלולו. ויש עוד שקצ'לה, יש עוד מלא דברים. למשל, יש לנו כיכר, 2 מגרשים, ואנחנו ממש אוהבים עם פינג פונג. אתם יכולים אפילו לראות שיש לנו שולחני פינג פונג. יש לנו אפילו לפעמים משחקים של כדורסל לדלדים ולאיים, אפילו כדורגל, ואנחנו ממש אוהבים את הבית ספר הזה. בסרטון חברים, ובבקשה תבואו לבית ספר הזה. אני רוצה שתעשו שעה ולייק בשבילי לעלות עוקבים. תודה, ביי ביי.